הסברנו מקודם שבעל ואישה הם בחינת שמיים וארץ. האיש נקרא שמיים והאישה נקראת ארץ. עבודתו יותר עבודת שמיים, יותר תפילות, מצוות, לימוד תורה, בחינת שמיים. ואישה זה ארץ. ארץ זה בחינה של העולם הזה. יותר העולם הזה מדבר אליה יופי, ניקיון, סתר, סדר, אסתטיקה, אבזור, ציוד, ריהוט ושיפוצים גם. ועיצוב הבית, זה התפקיד שלה. אני רוצה לדבר איתכם היום על דבר מאוד מאוד חשוב, שבאמת יחבר את השמיים ואת הארץ ביחד. ונצא לדרך. איש ואישה שונים בעיקר בתווי פנים. הפנים נקראים פנים מלשון פנים. פנים מלשון פנים. תווי פניה של האישה שונים מתווי פניו של האיש. הפנים מראים את הפנימיות של האדם. חוכמה וטיפשות רואים בהבעה. נורמלי או לא נורמלי, אתה רואה על הפרצוף. וואי, הוא לא נורמלי האיש הזה. ולמה לא הסתכלת על הנעליים, על הרגליים? לא רואים כלום. על הפנים אתה רואה את הכל. צופים יקרים, רחמנות ואכזריות איפה רואים? בעיניים. העיניים משקפות רחמנות או אכזריות. יותר מזה. הגמרא אומרת, עכשיו אני רוצה להגיד את זה לאימהות היקרות, דבר מתוק שהגמרא אומרת. אומרת הגמרא, קלה שעיניה יפות, אין כל גופה צריך בדיקה. עוד פעם, קלה שעיניה יפות, אין הצריכה בדיקה. מה זה עיניה יפות? אם העיניים משדרות רוח, עדינות, אצילות, שקט, ענווה, חוכמה, אומרים לחתן, תתקדם מאמי, זה טוב, זה טוב, אל תחפור, זה טוב, תיקח אותה, זה טוב. למה? דרך העיניים רואים את הפנימיות של הבן אדם. היא משדרת חום, היא משדרת אצילות, היא משדרת חוכמה. זה דבר טוב. העיניים משדרות, דרך אגב, איך קוראים לנקודה השחורה שבתוך העין? אישון. מה זה אישון? איש קטן. אישון, איש קטן. בתוך העין של הבן אדם יש איש קטן. אתה מסתכל במראה, אתה רואה מישהו עומד, מי זה? זה אתה. העיניים משקפות הפנימיות. תדעו לכם, על הצדיקים כתוב יפה מראה ויפה טוהר. ואילו אצל דוד המלך כתוב אדמוני ויפה עיניים. אצל דוד כתוב שהיה יפה עיניים. הטהרה שלו, היו רואים את זה מהעיניים. יוצא שהפנים זה המסך של הנפש. שימו לב להבדלים בין תווי פניה של האישה לבין תווי פניה של האיש. תווי פניה של האישה רכים, עדינים, מסורתתים, סימטריים, לא סעירים. תראו פנים של גבר, קשה, ברוטלי, מחוספס, האף לא תמיד באמצע. תבדקו את זה היום. תגיד לבעלך איציק, בוא רגע, תעמוד ישר נראה אותך. אתה רואה האף קצת זד, זה לא עוד באמצע, והוא נורא סעיר. גבר שלא ישים מדי פעם מכונת גילוח, זה זוועה. מתחיל לצאת לו שערות מהגבות, מהעיניים, מהאף, מהפה, מהגרון. אשתו כאן אומרת לו, משה, אתה שומע אותי? עכשיו, למה הגבר כל כך סעיר? זה לא דפקט. אני רוצה עכשיו על מת הנשים העיקרות שזה לא דפקט. ואם היא רואה אותו, אומרת, איך הוא נראה? וואי, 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 איך הוא נראה? זה לא דפקט, זה יתרון. ואני אגיד לך למה. השיער זה החלק היותר חיצוני בגוף. אפילו זה מעל האור. גבר עטוף בשיער. מה זה אומר? מה זה אומר? שתפיסת עולמו מעטפתית. הוא רואה את הדברים הגדולים, את המעטפת. הוא עסוק בגדול במקרו, הוא עסוק במקרו, ואת עסוקה במיקרו. הנה ההבדל. גבר קיבל כוחות נפש להזיז דברים גדולים, פרויקטים גדולים. זה גבר. למה? הוא עסוק בדברים הגדולים. אישה, תל אתה, מחת, תסיקה, דרך אגב, עבודות המזכירות והפקידות הרבה יותר מתאימות לאישה מאשר לאיש. כי שם החזרה על אלפי פרטים קטנטנים יומיומיים והיא לא נשברת. גבר מתייאש מזה. האיש עסוק יותר בדברים הגדולים, והאישה יותר בדברים הקטנים. ואני אומר לנשים היקרות שמענה, תזכרו את המשל הזה לכל החיים. הקדוש ברוך הוא נתן לבעלך את המשקפת, ולך את הזכוכית מגדלת. צריך פה מישהו בבית שיראה בגדול, צריך מישהו שיראה פה בקטן. אוי ואבוי אם לשניכם היה משקפת, אתה לא רואה את הבור שמתחת לרגליים. אוי ואבוי אם לשניכם היה זכוכית מגדלת, אתה לא רואה את הרכבת שמתקרבת. חייב שמישהו יראה בגדול, זה הבעל, מי שתראה בקטן, זאת האישה. לכן בעל ואישה זה גלגלי שיניים. יתרון נכנס בחיסרון, חיסרון נכנס ביתרון והאוטו נוסע. תרשמו לפניכם סטיקר ותדביקו אותו עם מגנטים על המקרר. זוגיות זאת עבודת צוות. בעל ואישה זה צוות.
זה לא שתי נבחרות שבאו להתקוטט אחד עם השני. זה לא מי נגד מי. זאת נבחרת אחת. ודבק באשתו והיו לבשר אחד, כתוב בתורה. בעל ואישה זה יחידה אחת. נסתייעים ומסייעים זה לזה. לכן היתרון אצלך זה החיסרון אצלו, והיתרון אצלו זה החיסרון אצלך. לכן אנחנו שואפים להקים בית בכלל. הרי לכאורה, מה לנו ולצרה הזאת של הבית? מה אנחנו צריכים את זה? אלא מה? את מרגישה שמה שחסר לך יש אצלו, והוא מרגיש מה שחסר לו יש אצלך. אז יש לנו שאיפה להקים בית. זה הדחף הזה להתחתן. ההשתוקקות להקים בית. זה לא רק הילדים. זה רק להוליד ילדים. כי אם להוליד ילדים, גם החיות מולידות ולדות. אז מה? בואו נדבר על זוגיות. בואו נדבר על מערכת יחסים מורכבת. למה? כי אנחנו פשוט השלמה של אחד של השני. אז מה אמרנו? השיער זה החלק לא יותר חיצוני. לכן גברת, הוא ראה את הדברים הגדולים. לכן אל תצא מפי, תצפי מהן או שירי פרטים. היא שמה אודם, הוא לא ראה. תקעה סיכה, הוא לא הרגיש. החליפה עגילים, הוא לא שם לב. היא מה זה מוכזבת? היא עמדה בחנות תכשיטים, שעתיים התלבטה בין שני עגילים. את זה או את זה. את זה או את זה. את זה. בסוף סגרו עליה את החנות. בחרה. באה הביתה, כולה מרוגשת, שמה תעגילים, רבע שעה לפני שהוא נכנס כבר היא שמה תעגילים, הוא דופק בדלת, היא פותחת לו, הוא אומר לה, ערב טוב, אז היא אומרת לו, ערב טוב. הוא אומר לה, מה מזה אתה רואה? שיש לך בעיה מוטורית? אמרה לה, אתה לא רואה? אומר לו, אני רואה רוזה, אז מה אני רואה? אמרה לו, תסתכל טוב, עשיתי סחחורת, תחזיק את הראש ישר, מה רצית? אמרה לו, מה זה מה רצית? אתה לא רואה את העגיל? ואז הוא מתקרב. מה, לא היה לך את זה פעם? הרג אותה, הרג אותה. אמרה לו, זה חדש, אמרה, אני אקח את זה ליום הולדת. איך היא נעלבה? הוא לא אוהב אותי, הוא לא מחובר אליי, אני אוויר בשבילו, אני גם יכולה למות והוא לא ירגיש. חבל שהתחתנתי, ולמה נבראתי? והתחילה לשמוע שירי דיכאון, אני גלמוד, אני הולך למות. גברת, די, די! לשב את בוכייה ועצובה, לשב. בעלך אוהב אותך, מחובר, הכל טוב. אז למה הוא לא רואה את העגילים? כי זה קטן מדי. אני אגיד לך עוד משהו, גם אם לא היה לך ראש, הוא לא היה מרגיש. הוא רואה כתפיים הולכות. מה זה מפריע לו? את מגזימה, את יודעת? אמר לי, רגע, אבל איך הוא ידע שזה חדש? אמרתי, אל תעשה לו מבחן. מה אתה רואה? מה אתה לא רואה? הוא לא רואה. תתחיל את החיים מפה. מפה תתקדמי. קנית עגיל, איציק בוא לפה. כן, זה חדש. לפני שידבר שטויות במיץ עגבניות, יעצבן אותך, את אומרת חדש, הוא צוחק, את מחייכת והחיים זורמים. את מבינה את זה? הרבה נשים, אם היו לומדות את הדבר הזה, רק את הדבר הזה, לפני החתונה, כמה קטטות, צרות, עצבויות היו נמחקים. כמה? הייתם מונעים את זה. עכשיו, איך אני יודע שאישה לא למדה את הדברים האלה? בטלפון, אני מקבל טלפונים. אני מקבל כל חודש למעלה מ-2,000 פניות חדשות לעזרה בשלום בית. אתם שומעים את הכמויות? אתם מעקלים את זה? מה אני אומר לכם? אני שומע, רבותיי, איך אני יודע שהיא לא למדה את זה? היא אומרת לי, הרב, הבן אדם שטחי, יש לו נפש רדודה, הוא לא יודע להעמיק, כנראה הוא סוחב איתו משהו מהילדות, הגננת נשכה אותו והשומר בעט בו, גברת. הוא נורמלי, הכל טוב, זה החתן. באנגלית אומרים, as is, זה החתן. זה הבן אדם, לא סוחב ולא... בלי הגדרות פסיכיאטריות. הוא פשוט לא שם לב לפרטים הקטנים. הוא מופנה יותר לדברים הגדולים, ככה הוא נברא. אוקיי, הרב, תסביר לי עכשיו, אז למה זה טוב לשיעורי פרטים גדולים? אני אגיד לך למה. קל לו יותר להחליט. כשהוא רואה את הדברים העיקריים, קל לו יותר לקבל החלטות. הוא רואה את העיקר, הוא הקפטן, הבעל הוא הקפטן של הסטריפון, נכון? הוא הקברנית, הוא על הספינה. תארו לכם שהקברנית מתלבט, ימינה או שמאלה, שמאלה או ימינה, או נהיה על, על, על תל סרטון. חייב שהוא יקבל החלטות בצורה ברורה וקלה ומהירה. לכן הוא רואה את הדברים העיקריים. אחד, שתיים, שלוש, לחתוך, הופ! מצוין, הוא יודע לחתוך. אישה קשה לה להחליט מהר. אתם יודעים למה? היא רואה אלפי פרטים, מיליון גוונים, הרגש מתערבב לה, קיבלה סיחור ישבה על הקורסה. חייבת לנוח. גבר לא. הוא מחליט במהירות. ולמה? כי תפקידו להוביל את הבית. תפקידו, הוא הקפטן, הוא הקפטן, את הסגנית, הוא המלך, את המלכה.
הוא חייב לקבל החלטות חשובות בחיים. אז תפקיד הבא למעשה להחליט. בקלי קלות הוא מחליט יותר. הנה, דוגמה פשוטה אני אשאל אתכם, אלה שרואים אותנו וצופים בנו. כמה זמן לוקח לגבר לקנות נעליים? כשאני שואל את זה, 5 דקות, דקה. אני אגיד לכם, אני אגיד לכם עצמי, אני כל פעם שובר את השיא שלי מחדש. איך גבר קונה נעליים? אני אומר אתכם, הוא סוקר את המדף, ראה משהו מתאים, נעל, שילם, יצא. כמה זמן לוקח לאישה לקנות נעליים? תענו לי. כמה? היא ירדה 4 פעמים, העירה עוד לא קנתה. בסוף שקנתה, החליפה. זה לא מתאים, זה לא תואם את מה שחשבתי. אתה רואה? כל כך קשה. גבר בקלי קלות. לכן, התפקיד שלו להוביל, ואישה קל, טוב לה להישען עליו, כי הוא רואה את הדברים העיקריים. כותב החזון איש, טבע האישה, להיות תלויה בבעלה ואליו עיניה הנשואות. מה זה אליו עיניה הנשואות? בהחלטות הקשות של החיים. היא אומרת לו, מה אתה אומר? והוא צריך להגיד מה הוא אומר. ופה אני פונה לגברים העיקרים, תגיד מה אתה אומר. יש כאלה לא יודעים להניג, סליחה שאני אומר את זה, לא יודע להניג. אומר לה, מה אתה אומר? אומר לה, ומה את אומרת? אז בשביל מה נבראת? בשביל מה נבראת? את יודעת מה? תעשי מה שנוח לך. אז גם כשהייתה רווקה הייתה עושה מה שנוח לה. מה התחתנת איתך? התחתנה איתך? בשביל מה? בשביל מה? שתיתן את הטון. אל תפחד להגיד מה דעתך. זה עוזר לה להחליט. לפעמים אתה אומר, לא, היא אומרת כן. או, זהו, לפחות נתת לה קונטרה, לפחות נתת לה קונטרה. תוביל, תהיה אריה, תהיה נמר. אחד אמר לי, הרב, אני הנמר. מה אתה לא כן? אומר, אני הולך על 4 ובשקט. היא לא רוצה אחד כזה. היא רוצה אחד שיוביל, שינהיג. אתה המנהיג. יותר מזה, גברת. בעלך רואה דברים גדולים, למה? ככה קל יותר להרגיע אותך. הוא לא נסחף איתך לאמוציות. אמוציות זה רגשות, מי שלא יודע. הוא לא נסחף איתך לפינות שלך, הוא מבחוץ, אז קל לו לעזור לך. את תמיד אומר, אישה זה מנוע, והגבר זה הרדיאטור, הוא מרגיע. אישה זה רגשות, ריגושים, בחיות, דמעות, בוכה. מרגיע אותה. למה את בוכה? אין על מה לבכות. נגבי את הדמעות, אין מים בכנרת. חבל על... היא צריכה את הטון הזה. הטון הזה, יש לו קול כמו של קריין. והריח חדשות. הדעת שאת זקוקה לזה? לקור הזה? הקירות זה לא דפקט. הקירות זה כדי להרגיע אותך. את חייבת להירגע מהרגשות, התפרציות הרגש, ולכן הוא גם לא נסחף איתך לבכי, חוץ ממקרים בודדים. אבל בדרך כלל הוא לא נסחף איתך. יותר מזה, ילד לקח סכין יפני, חתך את האצבע, ברז דם, אם הוראה איזה מתעלפת, באה לבעלה, שמעון, האצבע של הילד. אומר, אז מה יש לו? 9. מה 9? 9 להחלפה, אל תצעקי. אנשים מתו לידי במלחמה, לא קרה כלום. מה עושים? שימי לו קצת קפה, תשלחי אותו לגן. מה אמרת? קפה לגן. איך הטון הזה? איך זה מרגיע? איך זה טוב? תארי לך שבעליך הרגשן כמוך, שמעון אצבע אצבע, שני הורים התעלפו, הילד עם האצבע והורים על הרצפה. שאלתי אלפים, תצביע פה הגברת שרוצה שבעלה יתעלף איתה, אף אחת לא הצביעה. אמרה לי, זה לא טוב לי שהוא מתעלף. תפקידי להתעלף, תפקידי לשפוך עליי מים. כדי שהוא ישפוך עלייך מים, הוא חייב להיות קול. You know, he is cool man. וזה טוב לך. מה למדת? שכל מה שחשבת שזה דפקט וחיסרון, התברר לך עד רבה שזה יתרון. ואני אגיד לך עוד משהו, גברת יקרה, לבעלך אין חסרונות. איך אני? אין לו חסרונות. הוא רואה רק, הוא רק יתרונות. בואי ניתן דוגמה. תארו לכם שאני כעת מחזיק ביד חצי כוס מים ריק, ריק חצי מלא. ואני אשאל, לפי דעתכם, הכוס הזאת חצי ריקה או חצי מלאה? אתם יודעים מה כולם עונים לי? חצי מלאה. מפחדים להגיד חצי ריקה. אמרתי, תלוי מאיפה אתה מסתכל. אם את מסתכלת, אם את באה ממקום של ביקורת וחסרונות, זה חצי ריק, זה לא שווה, זרוק את זה. אם את באה ממקום של חיפוש היתרונות והמעלות, זה חצי מלא, אפשר עוד לשתות, תשמר פה מה, זה לא ריק לגמרי. השאלה מאיפה את באה? נשים יקרות, מה למדנו בדקות האחרונות? שגם הכוס החצי ריקה, כלומר, רדוד, שטחי, קרח, שערות, בלגן, שנראה לה חיסרון, פתאום מבינה שזה לא חיסרון, אדרבה, מה זה? יתרון. אז גם החצי כוס הריקה חזרה להיות מלאה. אז הכוס מלאה לגמרי. עד כאן האישה, האיש, עכשיו אני עובר לאישה. בעל יקר, מה אמרנו על אשתך? יש לה זכוכית מגדלת. היא רואה את הפרטים וזה לא דפקט.
היא חודרת לפרטים בשבילך. זה לא דפקט. אישה היא פרפקציוניסטית. רוצה את הכל מבריק, מתוקתק, מתוקטפ, פיקס, נוצץ. נכון או לא? שאלתי אשתך. מה הוא אומר לי? היא חולת ניקיון. יש לה אובססיה. אדוני, תעזוב את ההגדרות הפסיכיאטריות. כל היופי והניקיון והאסתטיקה זה בשבילך, ידידי. חז"ל שואלים, למה בת נקראת בת? נו, תשאלו את בני המשפחה. למה בת נקראת בת? בת מלשון בית. בת זה בית. מה פירוש בית? אישה היא הבית. כל הבית זה היא. היא החליטה שהשולחן יהיה פה, הכיסא פה. התמונה פה, ממול תתלה לי מראה. שים לי אגרטל בצל, אגרטל, אגרטל צהוב אני רוצה. לא ירוק, לא כלום, צהוב. זרוק את הלוסטרה, שים לי לידים, כל דבר, טיק, טק, טוק, זה האישה. בשביל מה היא כל כך חודרת לפרטים? כדי שתבוא בערב מהעבודה, מהלימודים. אתה יושב 5 דקות, אתה אומר, על הספה, אתה אומר, איזה בית יפה יש לי. איך הכל נקי ומצוחצח. אתה יודע שזה טוב לך? זה טוב שהיא שמה לב לפרטים האלה? אחרת היית נראה כמו איש המערות, אתה יודע את זה? היא שמה לב לפרטים. התפקיד שלה, חז"ל אומרים, אישה נאה, דירה נאה וכלים נאים, מרחיבים דעתו של אדם. שמעתם? הפרטים האלה נותנים לבעל שמחה. לכן היא שמה לב. לא רק ליופי של הבית, אלא גם לאסתטיקה, לאסתטיקה וליופי שלה. היא שמה לב לאיפור. תדעו לכם, השם נתן לה התאמה צבעים מלאה. היא מתאימה את הרימל לצללית. את שניהם למקאפ. את המקאפ לאודם. את האודם ללק ואת הלק לתיק. וכל מה שאמרתי לבגד, ואת כל כולה לטפט. עכשיו הבעל נכנס, אומר, היא לא פה. פתאום היא זזה, אומר, היא פה. וואלה, היא פה, היא פה. היא מתאימה את עצמה. כל זה בשבילך. שיהיה לך בית יפה. הניקיון, האסתטיקה, היופי, האיפור, זה בשבילך. זה לטובתך. לכן היא שמה לב לפיצ'ף קס הכי קטנים, וזה לא חפירה, זה לטובתך, ידידי וחביבי. הנה אתה רואה שהיא משלימה אותך. גם בניקיונות, גבר מסוגן הכותל לפסח כמו אישה? בחלומות! יש לה קסם ארוך, היא מנקה חריץ, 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 ראיתם? תן לגבר, הוא ישבור את הקסם. אמרה לו, איציק, בוא לפה. אתה יודע, המגירה הזאת, אתה יודע, לנקות? לא תחפף? רק הלכה, שלף, דפק פעמיים, הכניס והלך. אין לו סבלנות. האמת הוא גם מפריע, כשהוא מנקה הוא מפריע. אמרה לו, תנקה את השי, שתחיל לצעוק. תכין, תביא את הפיילה, שימי מים, תביא חומר, תביא סמארטות. הוא מפעיל אותה, עשה אותה נער שליח. הוא מפעיל אותה, הוא מפריע. מפריע, בן אדם. האמת היא, היה איזה אחד ערב פסח נכנס הביתה, אמר לי, אשתי, אשתי, שימי לב, הנה אני פה בשבילך, מה לעזור לך? מה אתה רוצה לעזור לך? אמרו לה, העזרה הכי גדולה, תלך. תלך! הלך! הרזי שחזר. אמר, לא מה חזרת, אמר, כמה אפשר לעזור לך? זה פחות או יותר המצב. לכן, בעל יקר, אשתך נבראה לפרטים הקטנים כדי לעזור לך. בעל ואישה זה השלמה. אין לה חסרונות, יש לה רק יתרונות. תדע לך, היא משלימה את מה שאין לך. החצי כוס הריקה שחשבת שהיא חופרת, קודחת, חולת ניקיון, אובססיבית, פתאום יברא לך שהחיסרון הזה הופך להיות מה? יתרון. אז הכוס היא מלאה לגמרי. אשתך לא חסר לה כלום. השאלה, מאיפה אתה רוצה להסתכל? מי שמסתכל מנקודה חיובית וטובה, יראה שלמות. מי שמסתכל מנקודות של חיפוש דפקטים ובעיות, יראה חסרונות. לכן, להביט אחד על השני, לפי העיקרון שאמרנו כעת, מאוד חשוב. אני כתבתי את זה בספר ביחד א', ובספר ביחד ב', את כל הנושא של יתרון וחיסרון אצל האישה, ואת ההשלמות שנמצאים ביניהם. ללמוד, לשנן, ללמוד את זה ביחד, קראתי את זה ביחד, ללמוד ביחד, ואז נעלה במסילה עולה בית אל. כי בעל ואישה זה שלמות אחד. ועל זה התכוון הבורא באומרו, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו, והיו לבשר אחד.